פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שופטים שנת תשע"ו, הפרשה הראשונה מתוך ארבע פרשיות שקוראים בחודש אלול, פרשת שופטים, פרשת כי תצא, כי תבוא וניצבים וילך. בכל פרשה ופרשה מהפרשות שקוראים במהלך חודש אלול גילו לנו רבותינו ישנם נושאים שקשורים לימי הרחמים והסליחות. כל אחד ואחד מהמפרשים מנסה למצוא את הקשר בין הפרשה לבין ימי הרחמים והסליחות, והיינו רוצים לפתוח בנושא אחד בעזרת השם בסייעתא דשמיא, ביסוד נפלא שכותב האור החיים הקדוש בפרשת השבוע הזה, והוא ממשיך באותו קו גם בפרשת שבוע הבא. בפרשת שבוע הזה בפרק כ' עוסקת התורה ביציאה למלחמת הרשות, כי תצא למלחמה על אויביך, אומרת התורה, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המעלך מארץ מצרים. אומרת התורה, אתה יוצא למלחמה, הכוונה למלחמת הרשות, ותראה את האויבים שלך שיש להם סוס ורכב יותר ממך, לא תירא מהם. למה? כי השם אלוקיך עמך, המלכה מארץ מצרים, מי שיוציא אותך מארץ מצרים יוציא אותך גם מהמלחמה הזאת. וכאן ממשיכה התורה ומזהירה אותנו בארבע אזהרות: אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. למה? כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם אויביכם להושיע אתכם. אז כמובן שהנושא שמופיע כאן בפרשה זה יציאה למלחמה, הדברים כפשוטם, יוצאים למלחמה, למלחמת הרשות, מזהירה אותנו התורה שלא לפחד, והתורה מביאה לנו את כל הטכניקות שנוהגים בהם אומות העולם. כותב רש"י, ארבע אזהרות יש כאן: אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו ואל תארצו. ארבע אזהרות כנגד ארבעה דברים שמלכי האומות עושים: מגיפים בתריסיהם כדי להקישן זה לזה, כדי להשמיע קול שיפחדו אלו שכנגדם וינוסו, ורומסים בסוסיהם ומצילים אותם להשמיע קול שעטת פרסות סוסיהם, וצווחים בקולם ותוקעים בשופרות וכל מיני קול. ועל זה באה התורה ומזהירה אותנו: אל ירח לבבכם מצהלת סוסים, אל תראו מהגפת התריסים, ואל תחפזו מכל הקרנות, ואל תארצו מכל צבחה. למה? כי השם אלוקיכם ההולך עמכם, אומר רש"י, הם באים בניצחונו של בשר ודם, ואתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליית, מה היה בסופו? נפל ונפלו עמו. ולכן אל תפחדו, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתכם. וזאת האזהרה שהתורה מזהירה את עם ישראל לא לפחד במלחמה. כי תחילת ניסה, כשבן אדם מתחיל לפחד, אז כשהוא מתחיל לפחד, אז זה משפיע על כל הסביבה. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת ללמוד את הרעיון כאן בדרך הדרוש. אז בואו נלמד את הדברים בדרך הדרוש, כפי שאומר לנו כאן האור החיים הקדוש. וכידוע לכולם שגם בפרשת שבוע הבא, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך, דורש האור החיים הקדוש שהפרשה הזאת עוסקת ביציאה למלחמה כנגד היצר הרע, שהרי אין לאדם אויב יותר גדול מאשר היצר הרע. הדברים מפורשים בספר חובת הלבבות, אומר חובת הלבבות, האויב המספר אחד שיש לאדם זה היצר הרע. כותב האור החיים הקדוש, נקרא את הדברים שלו בפנים: כי תצא למלחמה, אולי שרמז הכתוב למלחמת האדם עם יצרו, הוא בא להסיר מלבבינו מורך,
כי אמר כי תצא למלחמה, הכוונה למלחמה הידועה שאין גדולה ממנה, המלחמה כנגד היצר הרע. והנה במלחמה זו, כותב אור החיים הקדוש, יש שני דברים קשים לאדם שמתישים כוחו. א', שהוא אינו מלומד במלחמה כמו שמלומד במלחמה היצר הרע. האדם לא רגיל להילחם כמו שהיצר הרע רגיל במלחמות מעין אלו. ב', שהרכבת האדם חובקת דברי היצר בכל אשר יאמר אליו. היות והאדם מורכב מגוף ונשמה, הנשמה היא רוחנית אבל הגוף הוא גשמי, גוף גשמי נמשך אחרי הצעת היצר. הולך דווקא רצונות היצר ורצונות הגוף חד הם, אין התאגדות בין הגוף לבין היצר הרע. אומר אם ככה אור החיים הקדוש, הרכבת האדם חובקת דברי היצר בכל אשר יאמר אליו, בענייני האיסור לגנוב ולגזול ולגעות ולאכול, כל אשר תאווה נפשו, וזה אם נהיהו מלשמוע על דברי התורה והמצוות. ומה גם, אחר שנכשל האדם בעבירות רבות, התווספו כוחות הרע שנולדו ממעשיו הרעים, כמו שפירשתי במקומות אחרים, והרי הוא ביניהם כחררה שאין לה הופכין. לזה בא כאן הכתוב ואומר בדבר השם, כי תצא למלחמה וראית בעיני שכלך סוס ורכב. סוס הוא כנגד משהו היצר, סוס מוכן למלחמה, מה שאין כן האדם, ורכב כנגד הרכבת האדם שנוטה וחושקת לדברים, ואומרו עם רב ממך כנגד כוחות הרע שנתווספו ממנו מצד מעשיו הרעים, כמו שאמרנו, אף על פי כן, בא דברו הטוב ואמר לא תירא מהם, והטעם כי השם אלוקיך עמך, פירוש, אין אמת אם היית בא במלחמה בכוחך, אין בך כוח לעמוד במלחמה זו. אבל כיוון שהשם אלוקיך עמך, וכתוב בגמרא במסכת קידושין שיצרו מתגבר עליו בכל יום, וימלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול, לא, דע לך, כיוון שהקדוש ברוך הוא עמך, כוחו גדול להצילך, כי כשבא אדם להיטהר, אומר אור החיים הקדוש, ימינו יתברך מקבלתו ונדבק בהשם והוא יכניע מצריו. אם כך אומר אור החיים הקדוש, בדרך הדרש הפרשה הזאת עוסקת במלחמת היצר. היינו רוצים לעמוד על הפרק הזה, פרק חף, שעוסק כל כולו בענייני מלחמה, יציאה למלחמת הרשות, נעמד הכהן ואחרי זה השופט ומדבר בפני האנשים ואומר, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו, מי שנטע כרם ולא חיללו ילך וישוב לביתו. ובעצם כל הפרק הזה מתחילתו ועד סופו עוסק בענייני מלחמה. בסוף הפרק, בסיומו של הפרק הזה, עוסקת התורה בפרשת עגלה ערופה. נמצא חלל באדמה, לא נודע מי יקעו, יוצאים הזקנים והשופטים ומודדים את העיר הקרובה אל החלל, והעיר הקרובה אל החלל מביאה עגלה ערופה, עורפים את העגלה ערופה בנחל, והזקנים נוטים ידיהם ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל. עד כאן דברים ידועים. שואלים כמה וכמה מפרשים, למה זה נמצא עניין עגלה ערופה אחרי פרשת המלחמה, שעם ישראל יוצא למלחמת הרשות, והתורה מזהירה אותנו איך מתנהגים במלחמת הרשות, מי יוצא למלחמת הרשות, פתאום אחרי זה מופיע פרשת עגלה ערופה. שואלים כמה וכמה מפרשים, מה נכנס כאן פרשת עגלה ערופה? תשובה נפלאה מצאתי בספר שנקרא סוכת דוד, אבל כבר קדם לו ספר פענח רזה, קדם לו הפענח רזה בשורה אחת, אבל הסוכת דוד מסביר את זה הרבה יותר רחב. הוא אומר פשוט מאוד, היות בפרק חף עוסק במלחמות, ובמלחמות אתה רואה הרבה הרוגים, חיי אדם הופכים להיות לדבר שאין לו שום ערך, יורים, הורגים, חרבות, חיצים, אתה רואה הרבה הרוגים בדרכים, ערך חיי אדם מאוד מאוד נחלש אצלך. היות ואתה רואה במלחמה כל כך הרבה הרוגים, אז הערך לחיי אדם מאוד זול בעיניך. היות והתורה אמרה, מיד אחרי שאתה יוצא למלחמת הרשות, יש חשש שמא חיי האדם יהפכו להיות זולים בעיניך, באה התורה ואומרת לך, כי אם מצא חלל באדמה, צריך להוציא את הזקנים והשופטים ולעשות רעש עצום על כל חלל שנמצא באדמה, כדי שלא תבוא חלילה לזלזל בחיי האדם. הייתי במלחמות, אתה יודע כמה מתו שם?
כל הדרכים היו מלאים באנשים שהרגו אותם. אז מה קרה? אז מת מישהו. העניין הזה של זלזול בחיי אדם, אנחנו יודעים מה זה. אתה רואה שיש חצי, שמים קצת פחות מלק, אתה רואה שמתרסק חניון שלם, איזה נס שזה קרה עכשיו ולא קרה, בעוד חצי שנה, כשזה היה מאוכלס שם בכמה אלפי מכוניות, שהיו מתחת לאדמה נקברות, אם מי יודע כמה מאות אנשים שהיו נקברים בתוכו. אז זלזול בערך של חיי אדם, אומר הספר סוכת דוד, פעני הכרזה, בא כתוצאה ממלחמות, היות בני אדם רואים הרבה הרוגים, הופך להיות חיי אדם זול בעיניהם. באה התורה ומזהירה אותך, אם ראית חלל באדמה, אל תזלזל. אנחנו עושים רעש גדול, מוציאים את הזקנים ומודדים, עושים את זה בכל צרמוניה גדולה, כדי להראות כמה אנחנו נזהרים בחיי אדם. עד כאן דברי הספר סוכת דוד, רעיון נפלא ביותר. אבל לא זה הנושא שאנחנו רוצים להתמקד בו. הנושא שאנחנו רוצים להתמקד בו הוא בין המלחמה לבין עניין של עגלה ערופה. בתווך עוסקת התורה במצווה שיש לה השלכה רבתית לא רק לענייני מלחמה. יש לה השלכה רבתית בחיי היומיום, בכל יום ובכל עת ובכל שעה. על מה התורה מדברת שם? נקרא את הפסוק בפנים, שני הפסוקים האחרונים בפרק ח'. כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה. אני שוב אומר, מדובר במלחמת הרשות. אתה רוצה להרחיב את הארץ שלך, יצאת למלחמה, אז התורה קודם מספרת מה עושים במלחמה, קודם אתה קורא לה לשלום. אומרת התורה, כי תצור אל עיר ימים רבים. אומר רש"י, ימים שניים, רבים שלושה. תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וקראת, ובנית מצור על העיר אשר היא עושה עמך מלחמה עד רידתה. אלה הפסוקים שאנחנו רוצים בעזרת השם להרחיב בהם. אומרת לנו התורה, אם אתה מגיע לעיר ואתה רוצה לכבוש אותה, אתה רוצה להוסיף את העיר הזאת כתוספת לארץ ישראל, אתה רוצה לצרף אותה לארץ ישראל, אתה מגיע להילחם, אתה רואה מסביב לעיר גנות ופרדסים, אנשים ברוך השם שתלו שם מטעים של ענבים, אתה רואה שם מטעים של זיתים, אתה רואה שם רימונים, אתה רואה שם תמרים, אתה הולך דבר ראשון, כביכול מוריד את העצים, שיהיה לך שטח נקי, אומרת התורה, בשום פנים ואופן לא. לא תצור על עיר, אומרת התורה, ויגיע למצב שתשחית שם את העצים. למה לא להשחית את העצים? א' כל, כי אתה תנצח במלחמה. אם אתה תנצח במלחמה, אז המקום הזה יהיה מקום שאתה תהנה ממנו. אז למה להשחית את זה? אתה הולך ליהנות מהמקום הזה. אז למה להשחית את המקום הזה? מכאן למדו רבותינו, איסור השחתת אילנות. אסור להשחית אילן שנותן פירות. רק עץ שתדע שהוא לא נותן פירות, ברור לך שזה אקליפטוס, אותו תשחית וקראת. אתה יכול להשחית אותו, להוריד את העץ, כי עץ שלא נותן פירות, אין לו משמעות. אלה הדברים שהתורה כותבת כאן בפרשת השבוע. לדינים האלה ישנם פרטים רבים. אני לא הולך עכשיו לעסוק בפרטי הדינים, המון פרטי דינים, לא רק שאסור לכרות ענף מעץ, לא רק שאסור לכרות עץ בעצמו, גם אסור לסתום מעברים של מים אל האילנות. אומר הספרי, אם יש שם נהר של מים שמגיע אל האילנות ומשקה אותם, אתה הרי יכול להמית אותם. איך? אם תסתום את מעבר המים, סגור את השיבר, אין מים, אין מים, האילנות ימותו, גם זה אסור. במסגרת האיסור של בל תשחית, אסור לך להשחית אילני מאכל, וגם אסור למנוע מכך שהאילנות האלה יקבלו מים. עד כאן דברי הספרי. אומר הספרי, ומה בעץ כך, בפרי עצמו קל וחומר. ומה אם עץ מאכל אסור להשחית אותו, הפירות עצמם ודאי שאסור להשחית אותם. כך אומר הספרי. הרמב״ם בהלכות מלכים לוקח את ההלכה הזאת, מסביר אותה, ומרחיב מאוד את האיסור של בל תשחית. לא מדובר אך ורק בעצי מאכל. כאן התורה הביאה עצי מאכל, אבל זה הרבה יותר רחב. גם דברים
שאתה נהנה מהם, לא רק עצי מאכל, בגדים, אסור לך להשחית אותו. אתה נהנה מבגד, אסור להשחית אותו. אתה נהנה מכלי, אסור להשחית אותו. איסור השחתה, אז בל תשחית, זה צו מורחב, זה לא רק עצי פרי. נקרא ברמב״ם שתי הלכות. כשצרים על עיר, אומר הרמב״ם בהלכות מלכים, פרק ו' הלכה ח', שצרים על עיר אין קוצצים אילני מאכל שחוץ למדינה, והן מונים מהם אמת המים כדי שיבשו, יבשו. אסור לסגור את אמת המים כדי שיתייבשו האילנות. שנאמר לו תשחית את עצה, וכל הקוצץ לוקה, ולא במצור בלבד, אלא בכל מקום, הקוצץ אילן מאכל בדרך השחתה לוקה. אבל קוצצים אותו, אומר הרמב״ם, אם היה מזיק לאילנות אחרים, או מפני שמזיק בשדה אחרים, או מפני שדמיו יקרים, אם למשל העץ עצמו שווה יותר מהפירות שהוא נותן, נגיד הפירות שהוא נותן, הוא מקבל על זה 500 שקל לשנה, בעשר שנים יקבל 5,000 שקל. בא מי שאומר, תשמע, אני רוצה את העץ הזית הזה, זה עץ זית מיוחד, אני יכול לעשות ממנו איזה משהו מעצי זית, תן לי, אני קונה אותו ב-5,000 שקל. אם העץ הזה שווה יותר בתור עץ, יותר מאשר בתור עץ מאכל, אומר הרמב״ם, אתה יכול להשחית אותו. תכף נראה כמה נקרא שהוא נותן עדיין פירות. אומר הרמב״ם, כל אילן סרק, מותר לקוץ אותו, ואפילו אינו צריך לו. וחל אילן מאכל שהזקין, ואינו עושה אלא דבר מועט, שאינו ראוי לתרוח בו, מותר לקוץ אותו ולשתול אחרים במקומו. וכמה יהיה הזית עושה ולא יקוצנו? רובע הקו לזית ודקל, עד שעושה קו תמרים לא יקוצנו. ולא אילנות בלבד, אלא כל המשבר כלים, וקורע בגדים, והורס בניין, וסוטה מעיין, ומאבד מאכלות דרך השחתה, עובר בלא תשחית, ואינו לוקה אלא מלכת מדות מדבריהם. עד כאן רמב״ם. פירוש הדבר שזה לא רק עץ מאכל. אדם שהתעצבן על מישהו, ויש לו כוס ביד, תופס את הכל, מה שנקרא, מוציא את העצבים שלו, זורק את זה לקיר, עברת על בל תשחית. אסור לך לקחת כלי שלם, לשבור אותו, סתם. אבל הגמרא עצמה אומרת שאם הוא שובר את זה כדי להטיל אימה על בני ביתו, מותר. אם כדי להפחיד את בני הבית, מותר. לא, אני לא אומר שצריך לעשות את זה. רק כתוב שמותר לעשות את זה. אלה הדברים שאומרת הגמרא במסכת שבת בדף קופי. הגם שמצאנו מלחמה אחת, שאלישע ציווה, כשנלחמו על מואב, נאמר בספר מלכים ב' שאלישע ציווה לחרות את כל העצים ולסתום את כל מעיינות המים, ומיד שואלים שם חז"ל במדרש תנחומה בפרשת פנחס, שואלים חז"ל איך אלישע יכול להגיד את זה כשהתורה אומרת שאסור להשחית עצי מאכל, איך הוא אמר לסתום את מקומות המים כשהתורה אומרת אסור. טוב, הרמב"ם מדבר על זה, חיות, לא חיות, רבינו בחיה מדבר על זה, מדברים על זה, אנחנו לא ניכנס לפן ההלכתי. אנחנו רוצים ברשותכם ללכת לפן המוסרי שבדבר. השח על התורה מגורי הארי, על הפסוק הזה מביא רקנתי. אני אקריא את הדברים של הרקנתי, ואחרי זה את המסקנה של השח. טעם לא תשחית את עצה כבר ידעת, אומר הרקנתי. למה? משום שנאמר בחז"ל, אין לך כל עשב ועשב מלמטה שאין לו שר מלמעלה. לכל עשב שגודל למטה, יש לו שר ממונה מלמעלה. הוא אומר, כבר ידעת, היית במדרש, זה מדרש ובראשית רבה, אמר רבי סימון, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מזל ברקיע שמכה אותו ואומר לו גדל. כנראה שמדובר אך ורק בעצי פירות, לא מדובר בשושנים וסחלבים, מדובר רק באילנות של פירות. למה? כי נראה את ההמשך של הרקנתי. והנה בהשחיתו למטה, אתה מוריד עץ מאכל, פוגם למעלה. אמנם אם אינו טוען פירות, כבר פסק כוחו. אם העץ הזה לא נותן פירות, גם הכוח של המלאך למעלה נחלש. אז לכן, אם הוא כבר לא נותן פירות, אז אין בעיה לקצוץ אותו. כותב הרקנתי, והבן מאמר רבותינו, גמרא
במסכת בבא קמא ללומדי הדף היומי, למדו את זה, אני לא יודע להגיד לכם, עם שבוע שעבר, איפה אוחזים הדף היומי היום? אה? קוף א'? קוף א', אז לפני 10 ימים, אומרת הגמרא צדיק א' עמוד ב' בבא קמא, בבא בתרא דף חבב, אמר רבי חנינא, לא שכיב שכחת ברי, אלא דקת תאנת בלא זמני. הבן שלי, אומר רבי חנינא, שכחת, מת כיוון שהוא הוריד עץ תאנים בלא זמנו. לא היה לו שום אבון. הוא הלך וקצץ עץ תאנים בלא זמנו ומת. תיזהר, אומר רבי חנינא, אם אתה משחק עם עצים, אתה משחק עם החיים שלך. פירוש הדבר שלקצות עצי פרי, זה לא רק מבחינה של בעל תשחית. זה גם מסוכן, אומר הספר הקנתי. וזהו שאמר, כי האדם עץ השדה, כי פשוטו. כמו שאתה הורג בן אדם, כך זה כשאתה הורג עץ. הרגת עץ כמוהו כהורג בן אדם, לא פחות ולא יותר. ואמרו חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, מביא הרי קנתי, בשעה שקורטים אילן שעושה פרי, שמורידים אילן שנותן פירות, קולו של האילן הולך מסוף העולם ועד סופו, ואין הכל נשמע. העץ צורח כשאתה הורג אותו, וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. וכן בשעה שהנפש יוצאת מן הגוף, שבן אדם יוצאת נשמתו, כל הנשמה הולך מסוף העולם ועד סופו, אבל אין הכל נשמע. המקור שלו, פרקי דרבי אליעזר. אני לא יודע להגיד לכם, אבל בשיעור שאמרתי מקודם ברמת גן, אמר לי אחד שיש מחקר, אני אומר שוב, אני לוקח הכל מה שאמרו לי, רק מעתיק שמוע. יש מחקר שאם אתה מדבר אל העצים ואתה שמח איתם ואתה משמיע להם דברי קילוסים, הם שמחים ונותנים יותר פירות, משהו כזה, הוא אמר לי, בדוק ומנוסה. מה? הרב שמחה כהן? זמיר כהן, אוקיי. מה? אם מברכים על המים שאתה משקה, אז לא מדבר בשער השקה. מה זה מברך? שהכל נהיה מדברו? על המים שאתה משקה? כן. השקית? השקית אותם, אז באמת הצמיחה היא שונה מאשר העץ אחר. טוב. לא לשיר לעץ. לא, טוב. אני לא, מה? אלקטרודות? כן. ניסרו אחד, השני רעד. למה? כי השורשים מחוברים או מה? או, אז זה מסוף העולם עד סוף העולם, בסדר גמור. אז הנה לך אלקטרודות, גם הוא אמר משהו עם אלקטרודות, אבל לא בדיוק הבנתי מה שהוא אמר. בסדר. בכל אופן, הוא רצה להגיד שמדברים אל העץ, ואומרים לו, עץ, בוקר טוב לך, או משהו כזה, אז העצים עצמם שמחים. אם אתה מתנהג, לא מדבר איתם שום דבר, אתה עושה את עבודתך, ככה הוא אמר, אז העצים עצובים, ככה, אמר, לא יודע. כנראה שהתחילו כבר לדבר אנשים לעצים, זה גם תופעה כבר, ברוך השם. בכל אופן, אלה הדברים שאמרו, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. מקור הדברים, פרקי דרבי אליעזר, פרק למד דלת. אומר פרקי דרבי אליעזר, 6 דברים, קולם הולך מסוף העולם ועד סופו. הראשון, כשקורטים את עץ האילן. השני, בשעה שהנחש מפשיט את אורו. השלישי, בשעה שאישה מתגרשת מבעלה. זה אני לא כל כך מבין, כי כתוב כאן שקולו הולך מסוף העולם ועד סופו, ואין קולו נשמע. אם אישה מתגרשת מבעלה, קולם נשמע מאוד בדרך כלל. אבל בכל אופן, זה מה שכתוב כאן. אה? המזבח מוריד מאוד, זה משהו אחד, אבל אומר שהם מתגרשים, אין קולו נשמע מסוף העולם והסופו, שקט יש, זה דבר משונה, אבל זה מה שכתוב. וכן בשעה שהאישה נבעלת על ידי בעלה בבעילה ראשונה, ובשעה שהוולד יוצא ממי אמו, ובשעה שהנשמה יוצאת מן הגוף. בגמרא במסכת יומא, מביאה הגמרא 3 דברים, הנה מעוד דבר והנה מעוד דבר, אומרת הגמרא, שחכמי ישראל ביקשו שקולו של הנשמה שיוצאת מן הגוף לא יישמע. כך אומרת הגמרא, ובאי רבונון רחמי, הנשמה שישעה יוצאת מן הגוף וביטלוה. ביטלו את הקול של הנשמה שנשמע מסוף העולם ועד סופו. עד כאן רקנתי. בא השח ונותן תוספת. כותב השח.
בשעת יציאת נשמה, דימה יציאת נשמה לקריטת העץ. המדרש משווה בין העץ לבין הנשמה. כשם שאתה יוצא את הנשמה, קולה נשמע מסוף העולם ועד סופו, אותו דבר בשעה שאדם קורט את העץ. אומר הספר שח על התורה, ואמר, רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וקראת. ומה צריך ידיעה בזה? מה זה כי עץ אשר תדע? מה, תדע מה? איזה ידיעה יש כאן? אבל בא לרמוז למי שנתחייב מיטה שלא ימיתוהו, אלא אם כן ידעו בו שאין בו מאכל כלום. דהיינו שלא יצא ממנו תלמיד חכם. כותב כאן השח דבר פלא. זה ודאי שאם אדם חילל שבת, יתרו בו, הוא מוציא סיגריה מהכיס, עומד להציט את הסיגריה, אומרים לו אנשים, שבת היום, אתה מציט אש, אתה חייב סקילה. יודע אני ששבת, יודע אני שחייב סקילה, מכניס את הסיגריה מדליק. מה הדין שלו? סוקלים אותו, חייב סקילה. כשבית דין סוקלים, לא משנה להם מה עתיד לצאת מהנסקל. עתיד לצאת ממנו תלמיד חכם, עתיד לצאת ממנו מוישה רבנו. זה לא מעניין אותם. הדין הוא באים העדים ומעידים, הורגים אותו, סוקלים אותו. אומר השח, אני לא מדבר על מי שחייב סקילה. אני מדבר על תלמידי חכמים שהורגים אנשים בעיניהם. יש מושג של תלמידי חכמים שהרגו אנשים בעיניים שלהם. איפה מצאנו? יאי בעיני, אומרת הגמרא, ונעשה גל של עצמות. הסתכל, הרג אותו. אומר השח על התורה, אחד שהורג בעיניים, יאי בעיני, צריך לבדוק שבשעה שאתה הורג אותו, אין לו עתיד לצאת ממנו מישהו. כי אם עתיד לצאת ממנו מישהו, אל תיתן בו עיניים. הנתינת העיניים, יאי בעיני, פירוש הדבר שבדקת, שלא עתיד לצאת ממנו מישהו שעתיד להיות תלמיד חכם. וזה מה שנאמר, אם עץ עושה פרי, אם עתיד לצאת ממנו פירות, הכוונה תלמידי חכמים, לא תכרות אותו, אל תוריד אותו. עץ אשר ידעת כי לא עץ מאכל הוא, ולא עתיד ממנו פירות, אותו תכרות, אתה יכול להרוג אותו. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה אצל משה רבנו. משה רבנו הולך להרוג את המצרים, מה כתוב? ואיפן כובקו, מה הוא הסתכל כובקו? חזל, הסתכל לראות עתיד לצאת ממנו מישהו, תלמיד חכם, מישהו עתיד להתגייר, הסתכל ימין השמאל, הבדק שלא עתיד לצאת כלום, נתן בו עיניו, אמר את השם והרג אותו. איפה מצאנו עוד מקום? נמצא עוד מקום. רבי שמעון בר יוחאי, איפה יהודה בן גרי? בוודאי. מה, שם לא כתוב שהוא הרג אנשים. כתוב שהוא שרף מקומות, אבל לא כתוב, לא אנשים. כל מקום שנתן בו עיני, יאי בעיני, אומרת הגמרא נשרף. מה? המקום הנוסף שמצאנו בנביא, אלישע, בשעה שהנערים רצו אחריו, לאחר שהוא המתיק את המים, הם רצו אחריו וקראו לו, עלי קרח, עלי קרח. תכף, עוד לפני הדובים. כתוב בפסוק, ואיפן אחריו, ויראם, ויקללם בשם השם. הוא קילל אותם. ואז באו שני דובים מן היער, ואכלו 42 ילדים. שואלת הגמרא, מה זה כתוב, ואיפן אחריו, ויראם ויקללם, אומרת הגמרא, בדק וראה שאין בהם לחלוחית של מצווה, וראה שהאימא שלהם כולם התעברו ביום הכיפורים, וראה שלא עתיד לצאת מהם כלום, שואלת הגמרא, ודילמה בזרה, אולי יהיה להם ילדים טובים? אמר רבי לזר, לא בם ולא בזרם. זה מה שכתוב, ואיפן אחריו ויראם, הוא קודם כל הסתכל לראות מה עתיד לצאת מהם, שהוא ראה שהוא לא עץ מאכל, הוא העץ הזה ודאי לא יצא ממנו כלום, שום פירות טובים לא יצא, מה הוא עשה? וקראת, הוריד אותם. פירוש הדבר, אומר השח על התורה, שהתורה מדברת על כי האדם עץ השדה, כמו שעץ השדה, אתה לא מוציא, לא מוריד את העץ כשהוא מוציא פירות, אותו דבר שאתה הולך לתת עיניים במישהו, אותו דבר. אלה הדברים שאומר השח על התורה. ספר צרור המור, אומר את אותו יסוד, צריך להיזהר שלא להוריד ענף מעץ של מאכל, ודאי שלא להוריד את העץ עצמו.
גומר הצרור המור ואומר, דע לך שיש מושג של האילן יש נפש מרגשת בדיוק כמו האדם, שאין ראוי להכרית האילן ולעוקרו מכל, וזהו אותו לא תכרות, והטעם כי האילן עץ השדה, האדם עץ השדה, וכמו שהאדם יש לו נפש מרגשת, כן האילן יש לו נפש צומחת ומרגשת. אחרי שהוא משיך להסביר, מסכם הצרור המור ואומר, ולכך צמח איסור בל תשחית, לכי ימצא חלל באדמה. למה נשמח חלל באדמה בסוף הפרשה? מצאו הרוג, לא נודע מי יקעו. ונשמח העניין, עניין של עץ השדה, למה נשמח? לומר לך, תלמד קל בחומר. אם אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא נזהר בעץ מאכל שלא לכרות אותו, אם בעץ מאכל הקדוש ברוך הוא נזהר, על אחת כמה וכמה שצריך להיזהר שלא לפגוע בבן אדם. זה הנמשל כי האדם עץ השדה. אלה הדברים שאומר הצרור המור. כן. מה? אם גוי מוריד? נו, מה הבעיה? למה שיהיה לו בעיה? זה לא בשבע מצוות בני נוח. עד הרבה, כתוב שבמקומות מסוימים שצריכים להעביר עצי פירות, משתמשים בגוי. משתמשים בגוי. עד הרבה, אם אתה אומר שמי שעוקר פירות מסיים את החיים שלו, עד הרבה, כדאי לתת להם את המצווה. טוב. רבותיי. אה? לא, זה לכן לוקחים גוי, במקום כזה לוקחים גוי. טוב, רבותיי. מה? כן, כן, אני אומר, יש הלכות בזה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להגיע לימים הנוראים. בואו נעמוד על עוד גמרא אחת, וממנה נרחיב בעזרת השם. הגמרא בתענית דף זין, אמר רב נחמן בר יצחק, למה נמשלו תלמידי חכם דברי תורה כעץ, שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה? לומר לך, מה העץ הקטן מדליק את הגדול, אף תלמידי חכמים הקטנים מחדדים את הגדולים. והיינו דאמר רב חנינה, הרבה למדתי מרבותיי ומחברי יותר מרבותיי ומתלמידי יותר מכולם. ממשיכה הגמרא, מביאה פסוק בפרשת השבוע, אמר רבי יוחנן, מה דכתיב כי האדם עץ השדה, וכי האדם עץ השדה הוא? אלא משום דכתיב כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, וכתיב אותו תשחית וקראת. הכיצד? אם תלמיד חכם אגון הוא, ממנו תאכל ואותו לא תכרות, ואם לאו, אם הוא תלמיד חכם לא אגון, אותו תשחית וקראת. מה פירוש הדבר אותו תשחית? מה, יש מצווה להרוג תלמידי חכמים שאינם אגונים? אומר רש"י, לא. מקיש אדם לעץ השדה, מה עץ השדה? אם עץ מאכל הוא, ממנו תאכל ואותו לא תכרות, כך תלמיד חכם אם אגון הוא, ממנו תאכל, למוד ממנו, זה התורה מצווה. ואם לאו, אותו תשחית, פירוש הדבר, סור ממנו. אם הוא תלמיד חכם שאיננו הגון, אל תלמד ממנו. אומר תוספות, אם תלמיד חכם הגון ממנו תוכל למוד לפניו, ואותו לא תכרות, כלומר אל תיפרד ממנו, ללך לרב אחר, אבל אם לאו, אל תלמוד ממנו. שואל תוספות, אז איך למד רבי מאיר מאלישע בן אבויה? הוא היה רב שאיננו הגון, איך הוא למד ממנו? אז אומר שם התוספות, היות ורבי מאיר עצמו היה תלמיד חכם, אז הוא רשאי ללמוד ממנו. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לעמוד על נושא בסייעתא דשמיא, להגיע אל הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. ישנו מאמר נפלא של הסבא מקלם. המאמר הזה בעצם מופיע בספרו של רבי חיים מוולוז'ין, נפש החיים. כותב הבן שלו בהקדמה שהוא שמע מאבא שלו שהאדם תכלית בריאתו הוא לדבר אחד, לא נברא האדם אלא להועיל לאחריני. האדם נברא למטרה אחת ויחידה, לעזור לאחרים, זה בשביל זה הוא נברא. לא נברא האדם אלא להועיל לאחריני, דברי רבי חיים מוולוז'ין. אני אולי אמשיך את הרעיון במשנתו של הסבא מקלם כדי להסביר למה אני מתכוון. הסבא מקלם אמר
שנזר הבריאה האדם הוא היצור הכי אומלל בתבל. הכי אומלל. למה? הוא לא מסוגל לעשות שום דבר לבד. שום דבר. מהרגע שהוא נולד עד הרגע שהוא מת, הוא כל הזמן נזקק לחסדי אחרים. אף פעם הוא לא מסתדר לבד. אף פעם. לידה, האישה חייבת מיילדת. לא יכולה ללדת לבד. יצא ברוך השם הלידה בשלום, ברוך השם. הילד הזה שגדל יכול להסתדר רגע אחד לבד. נמצא כל הזמן עם אמא שלו, מטפלת בו, מניקה אותו, מחליפה אותו, מחליפה לו. גדל. ברוך השם, גדל ברוך השם. הוא כבר ילד גדול, סייעתא דשמיא. הוא כבר בן שנה. הוא מסוגל ללכת לבד? לוקחים אותו, חודשיים לוקחים אותו עם יד אחת שהוא גורר רגל, ואחרי זה מאמנים אותו ברוך השם, עד שירום עודו כבר זז עם שני רגליים. לוקחים אותו לטקס לקנות לו נעליים, טקס נעליים חדשות. ברוך השם, הולך. כמה ההורים צריכים לסבול עד שלירום עודו יצאו שיניים? יצאו לו שיניים, כל השכונה ערה. כל הלילה צורח, שמים לו ג'לי על השיניים, משתיקים לו את מקורות הירי, ברוך השם, עד שהוא מפסיק לצרוח, נותנים לו לנשוך כזה גומי, שנאמר גדוי לי מה שהשם, נושך, נותנים לו, שואל הסבא מכלם, ראית פעם חתולה או סבא יב שיוצאים לה שיניים? ראית פעם עגלים יוצאים להם שיניים, יש פרוצדורה, שמים להם ג'לי? יוצא השיניים, אין לו חום, הכל בסדר גמור. מה קרה האדם הזה? כולו יצאו לה שיניים, כל המדינה יצאה להם האוזניים. למה אומר, מה קרה? למה הבן אדם לא יגדל בדיוק כמו חתול? אף חתול לא נולד עם רגל עקומה. ראית פעם חתול צריך אורתופד? כולם ארבע רגליים ישרות. שוכבים על הרצפה שבוע 10 ימים, אחרי 10 ימים ברוך השם הולכים על הרגליים, עוד שבוע ברוך השם רוקדים, האמא שלנו אומרת סלמת, בבקשה זה הפח אשפה, פה יש בשר בימים שני וחמישי, פה יש בשלישי ורביעי, להתראות ילדים, פיין, הכל בסדר. אוכלים בפחים, אוכלים אוכל, אף אחד לא מקבל סלמונלה. חתולים תמיד בריאים 100%, אף אחד לא מצונן, אף אחד אין לו שפעת, למרות שבחורף הם משתובים ברחובות, אף אחד לא מצונן, ברוך השם, בריאים כמו שור, אוכלים זבל ובריאים, ברוך השם, אף אחד לא עושה סלמונלה, אז לא סוגרים לו את הפחי השפעה, הכל בסדר, בריאים כמו שברים, לא צריכים אף אחד, אחרי שאמא שלהם שלחה אותם, לא ראיתי, אומר הסבא מכלם, שאמא אחת של חתולים מאמנת את שבעת הגורים לעבור כביש. ראיתי פעם אמא חתולה אומרת, ילדים, עכשיו בואו אני אדריך אתכם פה מעבר חצייה, מתקלים ימינה, מתקלים שמאלה, עוברים. חתולים ברוך השם עוברים כמו שהם עוברים, בסייעתא דשמיא, 1 למיליון נדרס. בני אדם מאלפים אותם לעבור מעבר חצייה, עם משמרת הבטיחות הבינלאומית, וכל שני וחמישי מישהו נדרס. האדם הזה, היצור הגדול, שתראה, דפוק מלמעלה עד למטה. אומר הסבא מכלם, אתה חושב שגמרת עם זה? ברוך השם, הבאת אותו כבר לבית ספר. ברוך השם, מקבל צרפדת כלבת שאלת. מקבל תרופות על כל רגע. שום דבר לא ברוך השם, חתולים בריאים כמו אני לא יודע מה. ברוך השם, יש בעיה לחתן חתולים? אין להם שום בעיות. מתחתנים ברוך השם, לא צריכים דור ישרים, מוצאים את השידוך שלהם מהר, אין והגפן באין והגפן, אין להם משכנתה, מיד ברוך השם מעמידים דורות ישרים, זוגות צעירים, נתעלקים על ההורים עד זיבול הבטרייטה. מה חשבת? חיתנת אותם, השתחררת? חיתנת, קיבלת עוד אחד, בונוס. עוד אחד קיבלת. עכשיו אתה צריך להביא משכנתה ולשלם לו, כשהכולה לא שילם, אז אתה הופך להיות הבנק, ומדי פעם הוא עולה לשתות אצלך קפה, כי המצב אצלו בוץ. אז הוא עולה. שואל הסבא מכלם, היצור הכי חביב בעולם, נזר הבריאה, האדם הכי אומלל בעולם. הוא מסתדר? הוא יכול להשיג לחם לבד? לחם הוא צריך חקלאי שיגדל לו חיטים,
צריך אחד שיתחל לו אותם יביא לו קמח, וצריך ללכת לסופר כדי לקנות לחם. אדם לא מסוגל להסתדר רגע לבד, רגע לא. לכל דבר הוא נזקק לעזרת אחרים, ללחם ולחלב ולבשר ולדגים, להכל. הוא לא מסתדר כלום. חתולה לא צריכה עזרה מאף אחד, אף אחד, מסתדרת לבד. נכנסת לפח, יש לה גם בשר, גם דגים, גם חלב, גם קוטג', מה שהיא צריכה. כולל לחם. בייחוד נמצאת ליד אולם שמחות, היא בכלל יכולה להיות בשמחה גדולה. ברוך השם. למה האדם, שואל הסבא מכלם, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת? שהאדם יהיה יצור כל כך נזקק. כותב הסבא מכלם למען מטרה אחת ויחידה. מהי המטרה? שהאדם יתרגל מאפס, שהוא לא נברא רק כדי לקבל מאחרים ולתת לאחרים. כדי להשריש בנו, דע לך, האדם נברא בצורה כזאת, כדי להשריש בנו, שהאדם נברא כדי לתת. זה המטרה, ראית? אמא שלך גידלה אותך, ראית ככה, ראית לחם, ראית בשר, ראית כמה אתה נזקק. תבין שכמו שאתה נזקק, תיתן לאחרים. המטרה היא שהאדם לא נברא, אלא לא יהיה לאחרים. אחרי היסוד הזה, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על יסוד נפלא של הסבא מכלם. הסבא מכלם עומד על שלוש מקומות בתורה, שהוא מנסה להבין את המשמעות שלהם. הראשון, כאשר האדם אכל מעץ הדעת, והאדם נתקלל, אומרת התורה, כשנתקלל האדם, נתקללה גם האדמה. ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תוכלנה כל ימי חייך. כותב רש"י, על הפסוק וקוץ ודרדר תצמיח לך ואכלת את עשב השדה, מה אדמה צוסי? אומר רש"י, זבובים ופרושים. חוץ מזה שתוציא לך קוצים ודרדרים, גם זבובים ופרושים יצא לך. כותב האבן עזרא, והאדמה לא תיתן תבואה מלא. שואל הסבא מכלם, אז זה ארורה אדמה או ארור האדם? מה אכפת לאדמה, אכפת לה מה היא מוציאה? מצד האדמה שיצא החוצה רק גויבות וקיבי. מה אכפת לה? היא רוצה להוציא קוצים ודרדרים? היא רוצה להוציא פרושים וחרטושים? מה זה מעניין אותה? יש אדמה, תוציא החוצה מה שאתה רוצה. אומרת התורה, ארורה האדמה. שואל הסבא מכלם, האדמה ארורה? האדם ארור. אכפת לאדמה אם יוצא קוצים או יוצא החוצה מנגו? מבחינתו שיצא רק מנגו. מה אתה אומר ארור האדמה? תגיד ארור האדם, מה אתה אומר ארור האדמה? אומר הסבא מכלם, למדנו מכאן יסוד. שאם האדמה רוצה לצאת, והאדמה יכולה לתת, והיא לא נותנת מה שהיא יכולה, היא מקוללת. כי אתה רוצה לתת, אתה לא יכול. כי הקדוש ברוך הוא אמר וקוץ ודרדר תצמיח, אז האדמה מקוללת. בשעה שהמאורות לוקים, אומרת הגמרא, סימן רע לעולם. רש"י מביא את זה בפרשת בראשית. שואל הסבא מכלם, המאורות לוקים? קרה משהו לירח כשיש ליקוי ירח? קרה משהו לירח? הירח נפגמה במשהו? הירח נמצאת, אבל היא מוסתרת. היא מוסתרת, אומר שיש ליקוי מאורות? המאורות נמצאים, תעלה מעל העננים, תראה אותה. אז מה אתה אומר ליקוי מאורות? אומר הסבא מכלם, למדת, שאם הירח לא נותנת לנו את האור כמה שאנחנו צריכים, אם השמש לא נותנת לנו את האור כמו שצריכים, אז המאורות לוקים, כי אם הוא לא יכול לתת מה שהוא יש בכוחו לתת, הוא נקרא שהוא לקוי. בוא נלמד עוד רש"י, עוד פסוק אחד בתורה, שאומר הסבא מכלם. בשעה שמגיעים המצרים ליוסף, ואומרים ליוסף, בבקשה, תן לנו זרעים, נזרע את האדמה, למה אתה לא נותן לנו זרעים? אומרים לו המצרים ליוסף, פרק מ"ז, פסוק י"ט, למה נמות לעיניך גם אנחנו? מה ההמשך? גם אדמתנו. קנה אותנו ואת אדמתנו בלחם, ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה, ותן זרע ונחיה ולא נמות, ואדמה לא תשם. שואל הסבא מכלם, למה נמות גם אנחנו גם אדמתנו? אדמה מתה? שאנחנו מתים נכנסים לאדמה. מה שייך לומר, למה נמות אנחנו ואדמתנו? אדמה מתה?
אומר הסבא מכלם, אמרו המצרים ליוסף, אם אדמה לא נותנת מה שהיא יכולה לתת, היא אדמה מתה. היא רוצה לתת, אתה לא נותן לה, אדמה מתה. חי זה נותן. מי שנותן הוא חי, מי שלא נותן הוא מת. אלה הדברים של הסבא מכלם. אני רוצה ללכת על אותו קו עם רבי חיים שמולביץ. רבי חיים שמולביץ במאמרים שלו. כותב רבי חיים שמולביץ מאמר למד א' שנת תשעי למד ב'. אומרת הגמרא בנדרים ארבעה חשובים כמת. ארבעה אנשים חשובים כמת. מי הם החשובים כמת? אומרת הגמרא, אני, מצורע, סומה, ומי שאין לו בנים. שואל רבי חיים שמולביץ, תסביר לי למה הוא מת? מצורע מת, למה הוא מת? הוא אוכל ויושן טוב, ואוכל טוב, ולומד טוב, ושומע מוזיקה, ומבסוט מהחיים. אז למה אתה אומר שהוא מת? אין לו אינפוזיה ואין לו זונדה. אז למה אתה אומר שהוא מת? הוא מצורע. אני גם לא יודע אם יש לו איסורים בגוף. הצרת זה לא דבר שמגרד. הצרת זה אות ופלא, כמו שאומר הרמב״ם, כדי להחזיר את האנשים בתשובה, שלא ידברו לשון הרע. אז למה אתה אומר שמצורע חשוב כמת? למה חשוב כמת? הוא מורחק מהחברה. אני חשוב כמת. למה אני חשוב כמת? למה אני חשוב כמת? מה קרה? מה? אבל הוא חי? הוא נושם? אוכל לחם? שותה מים מינרלים? אז מה הבעיה? מה? אין לו עזרה, לא יכול להתמודד. אבל הוא לא מת. המלך גם לא יכול להתמודד, כל הזמן עוזרים לו. הוא גם מת? כל הזמן עוזרים לו לסחוב לו את התיק של המזוודה האדומה. אבל הוא מת, הוא לא נקרא מת. למה אתה אומר שהוא מת? דבר נוסף הוא אומר, עיוור חשוב כמת. שואל לך, מה? כן. כן? אז זה מה שהוא אומר, אבל אני רוצה להביא ראיה למה שאמרנו. דבר נוסף הוא אומר, עיוור חשוב כמת. חז"ל אומרים שאדם חירש את העבד שלו. גרם לו להיות חירש. כמה משלם לו? דמי כולו. עיוור אותו, נותן לו דמי עינו. שואל רבי חיים שמולביץ, אתה תחליט מה, חירש יותר חמור או עיוור יותר חמור? אם עיוורת אותו, נותן לו רק דמי עיניו. חירשת אותו, נותן לו דמי כולו. אז למה אתה אומר שעיוור חשוב כמת? שאלה האחרונה אומר, מי שאין לו בנים חשוב כמת. ולמה חשוב כמת? למה אתה אומר? החזון איש לא היה לו בנים, אז הוא חשוב כמת? היום באים לקבר שלו יותר אנשים ממה שיש על הקבר של מי שיש לו 15 בנים. 15 בנים יכול להיות למי שאומר, מתי הזכרה אומר בחמש? אני בחמש יש לי ישיבה. זה יש לו ישיבה, הוא יש לו עמידה, בסוף מגיע אחד שהוא לא יושב ולא עומד על כיסא גלגלים. הוא היחיד שבא. יכול להיות אחד שאין לו ילדים, יש לו יותר ילדים ממי שיש לו ילדים. כי כולם עוסקים בתורה שלו, וכולם עוסקים הולכים לקבר שלו, אז מה אתה אומר חשוב כמת? אומר רבי חיים שמולביץ, זה היסוד. האדם נברא כדי לתת, ואדם שמונעים ממנו את כוח הנתינה, הוא מת. מצורע אוכל ושותה ולומד ושמח וצוהל. אבל הוא נמצא מחוץ למחנה, הוא בדד, הוא לא יכול לתת לאף אחד כלום, הוא סגור. חשוב כמת. אני רוצה לתת, אבל לא יכול לתת, אין לו מה לתת. רוצה לתת, מה יכול לתת? אין לו. חשוב כמת. הדבר הנוסף אומר, סומה, עיקר הנתינה של האדם, אומר רבי חיים שמולביץ בעיניים שלו. למה? משה רבינו, מה כתוב? כתוב, נתן עיניו וליבו להיות מצר בצרתם של ישראל. הוא ראה את הצרה, הוא יכל לצאת איתו בעול. אז עיקר הנתינה בא דרך העיניים. עיוור הוא אומר, לא יכול לעשות את זה. מי שאין לו בנים, אומר רבי חיים שמולביץ, בוא תראה מה האישה באותו משפט של שלמה הייתה מוכנה לעשות. מה הייתה מוכנה לעשות? לגנוב את הבן של החברה שלה, שהיה חי, לשים את הבן שלה בתוך הלול של השנייה, ולגדל את הילד. שואל רבי חיים שמולביץ, מה אתה מגדל? זה לא ילד שלך. מה אתה מגדל? זה לא ילד שלך. אומר רבי חיים שמולביץ, עצם ההרגשה, הנה, אני נותנת להוא, אני נותנת למישהו. שווה לה, למרות שזה לא ילד שלה. הרצון לתת זה כוח מושרש שלמענו נברא אדם.
למדנו מכאן יסוד. והיסוד הוא שאדם שנותן לאחרים חי, ואחד שלא נותן לאחרים הוא מת. ולמה נמות אנחנו ואדמתנו? אם אדמה לא נותנת היא מתה. שמש שלא זורחת היא לוקה. אדמה שמוציאה קוצים במקום גויבות היא מתה. ארורה אדמה. נותנו חי, לא נותנו מת. עם אלה הדברים, בסייעת הדשמיה, אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. כן. מה? אומרת התורה, עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל, מה תעשה איתו? אותו תכרות, הוא מת. זה מה שהתורה אומרת. אם הוא עץ רע, הוא מת, אתה יכול להוריד אותו. זה בדיוק מה שהתורה אומרת. אם הוא לא נותן, הוא מת. לשם מה הוא נברא? מה? לשם מה הוא נברא? זה בעיה קשה, לשם מה הוא נברא. אילו האדם הראשון לא היה חוטא, אז לא היה בכלל, ינס רק. כל הסיבה, לא היה לאדם הראשון, אם האדמה לא הייתה משנה מהציווי שהקדוש ברוך הוא אמר לכל האילנות, מה לעשות? להוציא טעם העץ וטעם הפרי שווה. האדמה לא עשתה את זה, לכן נבראו עצי סרק. אבל הגמרא אומרת, חז"ל מביאים את זה, שלעתיד לבוא, כשיבוא משיח, עתידים כל אילני הסרק לטעון פירות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. מה רבנו? מה, מה? נותנים חמצן? ומה אתה עושה בכלא שאין חמצן? מה אתה עושה שם? אין שם עציצים. מה אתה עושה? כל העולם, יש, זה הכל בא מהפרחים, ואם יהיה רק עצי פרי, אז לא יהיה חמצן. אז יהיה במקום זה עצי פירות, מה? ואם לא יהיה, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לעשות רק עצי פרי, אז לא היה חמצן. היה חמצה. טוב רבותיי, אני רוצה עוד להביא מדרש תנאים אחד ובזה להתחיל לסגור קצוות. אומרים חז"ל במדרש תנאים, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. לעניין צדיקים ועל עוד דברים קל וחומר ומה אילנות שאינם לא רואים ולא שומעים ולא מדברים, על ידי שהם עושים פירות חס המקום עליהם להעבירה מן העולם. אדם שהוא עושה את התורה ועושה רצון אביו שבשמיים, על אחת כמה וכמה שיחוס עליו המקום להעבירו מן העולם. אם הקדוש ברוך הוא מרחם על עץ פרי, קל וחומר לצדיקים שמקיימים את המצוות ונותנים פירות. מה הפירות? מצוות. ולעניין רשעים הוא אומר, רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכלו. ולא דברים קל וחומר. ומה עם אילנות שאינם לא רואים ולא שומעים ולא מדברים? על ידי שאינם עושים פירות, לא חס עליהם המקום להעבירה מן העולם. אדם שאינו עושה את התורה ולא רצון אביו שבשמיים, על אחת כמה וכמה שלא יחוס המקום עליו להעבירו מן העולם. רבותיי, למדנו מכאן יסוד. עץ פרי אין לו שום הנאה מנתינת הפירות. הוא עושה את זה אך ורק לשם האחרים. אין לעצים שום הנאה מזה שצומח מהם פירות. הוא לא נהנה מזה, אין לו שום מנה, שאתה אומר לו, כל הכבוד לך שאתה נותן הפרסקים. אין לו מזה כלום. כל מטרת האילן, למה הוא? רק לתת לאחרים. אם ככה, היסוד שלא נברא האדם אלא להועיל לאחריני, והיסוד של האדם עץ השדה, מדובר בעץ שנותן פירות. למה הוא נותן? רק בשביל אחרים. אם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד מדרש. מדרש מאוד יפה, ואנחנו נקרא את המדרש הזה בפנים, מאוד מאוד יפה, אבל לכאורה לא מובן מה המדרש רוצה. אני אקריא את המדרש, המדרש מופיע בפרשת קדושים, מדרש תנחומה בלשון הקודש, מדרש רבה בארמית. לקחתי מדרש תנחומה בלשון הקודש, במדרש רבה יש כמה תוספות שנשלב אותם בפנים. וכי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל. אף על פי שתמצאו אותה מלאה כל טוב, לא תאמרו נשב ולא ניטע, אלא הבו זהירים בנטיות שנאמר ונטעתם כל עץ מאכל. כשם שנכנסתם לארץ ומצאתם נטיות שנטו אחרים, אף אתם היו נוטים לבניכם. שלא יאמר אדם, אני זקן כמה שנים אני חי, מה אני עומד ומתייגע לאחרים? למחר אני מת,
אמר שלמה, את הכל עשה יפה בעיתו, גם את העולם נתן בליבם, העולם חסר, העלם כתיב. מה הוא כן? אילולא שהקדוש ברוך הוא העלים מליבו של אדם את המיטה, לא היה אדם בונה ולא נוטע, שהיה אומר, למחר אני מת, מה אני עומד ומתייגע לאחרים? לפיכך העלים הקדוש ברוך הוא מליבו בני אדם את יום המיטה, שאדם בונה ונוטע. אם אדם יודע שהוא מת עוד חצי שנה, מה הוא אשתו לילנות? אומר, אכפת לי מה יהיה פה, מה מעניין אותי כבר. אבל אם הוא לא יודע, אז הוא נוטע ועובד וחוסך וחוסך, למה? אולי הוא יחיה עוד 2,000 שנה. אז בתקווה שלו לחיות הוא חוסך. אז העולם, הקדוש ברוך הוא העלים את יום המיטה. זה הפתיחה של המדרש. מכאן מתחיל המדרש לספר סיפור. מעשה באנדריאנוס המלך, שהיה עובר למלחמה, והולך עם הגייסות שלו להילחם על מדינה שמרדה בו. אנדריאנוס המלך יצא למלחמה, אמרו לו שאחד המדינות שהיו תחת שלטונו, יש מרד, הוא יוצא למלחמה. יצא לדרך, אומר המדרש, ועבר, כך אומר המדרש רבה, עבר בטבריה. טבריה. עבר בטבריה, ומצא שם זקן אחד, שהיה נוטע נטיעות של תאנים. במדרש רבה כתוב, שהזקן היה בן כמה? בן 100. 100. שאלתו אנדריאנוס, בן כמה אתה? בן 100. פיין, ברוך השם. אמר לו אנדריאנוס, אתה זקן ועומד בתורח ומתייגע לאחרים. מה קרה לך? 100. לך כל יום לקופת חולים, תבדוק לחץ דם, תבדוק, הכל עובד, תחזור הביתה. מה אתה מתעסק לי עכשיו עם תאנים בגיל 100? עזוב אותך. הגיע הזמן, עבדת כמו חמור 80 שנה, תנוח. אמר לו אדוני המלך, הרי אני נוטע, אם אזכה אני עוד יאכל מהפירות, לא אזכה הבנים שלו יאכלו, לא הבנים שלו יאכלו, יאכלו אחרים, למה לא? אני באתי לעולם, לא מצאתי ככה. איך אמר שם חוני המעגל? מה אמר לו? הוא בא נטע אותו שם חרובים. אמר לו, מה אתה נוטע חרובים? בשביל מי? אמר לו, אני באתי לעולם, מצאתי חרובים, מי נטע אותם? הסבא של הסבא שלי נטע אותם. למה נטע אותם? רק אחרי 70 שנה הוא נטע, גם אני נוטע. בסדר גמור. מספר המדרש, עשה 3 שנים במלחמה. אנדריאנוס יצא לקרב, קרב שנמשך 3 שנים. 3 שנים. גמר 3 שנים, הכניע את מדינת האויב, הוא חוזר בחזרה. חוזר בחזרה, מבקש מהשרים שלו, יעשו טובה, יעברו דרך טבריה. עוברים דרך טבריה, אומר, אוי, הנה הווילה, ליד המרינה שם. מרינה קוראים לזה שם. נלך שם, יורדים למטה, המלך רואה, גינה יפה, הוא אומר, אולי כבר בר מינן מסכן. נכנס לגינה, נוסס לדווילה, דופק בדלת, הזקן פותח. מה, אתה חי? הוא אומר לו. ברוך השם, למה לא? אומר, לא רק שאני חי, אומר, תראה בגינה, אומר, תראה את העצים. איזה יופי, אמנם אין פירות, זה עדיין, אבל אוטוטוט, עוד שנה, שנתיים, כבר יש פירות. אם אני אחיה. לא, הבנים שלי יהנו, אם לא, אחרים יהנו, פיין. חלפו 2 שנים, האילנות ברוך השם הוציאו פירות, גדלו תאנים בשלות, פיין, בוא, כל תאנה בומבוניירה, זה מטבריה. נו, הולך הזקן, כותף את התמרים הראשונים, שם בתוך סלסלה, עולה על החמור ונוסע לקיסריה. קיסריה, שם ישב אנדריאנוס, 105, מסע חמורים, לא ג'יפ, לא אמבולנס, חמור. חמור עם סלסלה של תאנים. מגיע לקיסריה, יש שם זקיף בכניסה לארמון, כן אדוני, מה רצית? תגיד לקיסר, לאנדריאנוס, תגיד לו, הגיע הזקן מטבריה עם התאנים. טוב, עולה לאדריאנוס, אומר לאדריאנוס, הגיע איזה זקן אחד עם חמר, הגיע עם חמור, הביא לך סלסלה של תאנים, הוא אומר, אתה מכיר אותו, הוא מטבריה. בסדר? אומר, זה הזקן מטבריה, תגיד לו שיכנס. נכנס, אומר המדרש רבו, הושיב אותו על כיסא מזהב. כיסא מזהב. מה שלומך, אדוני הזקן? איך אתה מרגיש? ברוך השם, הכל בסדר, מרגיש טוב. הכל בסדר, ברוך השם, בדקתי, הייתי מכון מור, הכל באמצע, ברוך השם. ברוך השם. מציעים לי שידוכים? ברוך השם. פיין. ברוך השם. הכל טוב, ברוך השם. סייעתא דשמיא. פיין. אומר המלך לאנשים בארמון, קחו ממנו את התאנים, ואת הסלסלה,
תמלו בדינרים מזהב. פיין, טבריאני זכה, אריאלה התקשרה אליו, זכה, ברוך השם, קיבל מה שנקרא חבילה, סלסלה עם דינרים מזהב, פיין ברוך השם. חוזר הביתה, מחייך מאוזן לאוזן, מגיע הזקן לטבריה, נכנס הביתה, כל המשפחה מחכה, אומר להם, חבר'ה, זכינו. מה קרה? מוריד את הצלופן מה... דנירי זהב מצלצלים, וואלה, דינרים, כל דינר דינר. אומר לאשתו, הבטחתי לך נעשה מטבח. הנה, עושים מטבח חדש עכשיו, בעזרת השם, גם בריכה נבנה בחצר, מה שהבטחתי לך? הנה, יש עוד 15 שנה, מה יש למהר? ברוך השם. פיין. אומר המדרש רבה, הייתה שם שכנה רעה בבית. שהוא הגיע, הייתה שם שכנה, וילה ליד, אבל שכנה רעה. הייתה שם שכנה רעה, ושמע את כל הסיפור שהזקן מספר. הלכה הביתה וחיכתה לבעלה. בעלה חוזר הביתה, אומרת לו אשתו, תראה איזה טיפש אתה, תראה. זה הזקן הזה, בן 105, לקח כמה תאנים מהגינה, שם בסלסלה, ארז אותה יפה, לקח אותה לקסריה, חזר עם בוכתות, מלא דינרי זהב, שמעתי הם הולכים לעשות בריכה בחצר, הולך להיות פה באזור בריכה אולימפית. הם הולכים להשקיע, מה שלא השקיעו 85 שנות נישואים, זה הרגע. אומר, תשמע, לנו בחצר, כל טוב, מנגו, פפאיה, פצ'ויה, אגסים, חבושים, תסדר סלסלה מכל המינים. אני שמעתי שהקיסר הזה אוהב פירות טריים, סדר לו סלסלה, לא קטנה, הוא הביא קטנה כזאת, עם 50 טנים, תעשה סלסלה של פדיון הבן, כזה גדול, כזה סלסלה, שים בתוכו כל הפירות, בלי קש מלמטה, הכל מלא פירות, תיתן לך מלא דינרים זהב, מה אנחנו הולכים לבנות? במפורט יוסף. טוב, איזה בעל כשר העושה רצון אשתו, הולך לגינה, מוריד מנגו, מוריד חבושים, קלמנטינה, תפוזינה, אשקולינה, שם הכל, אורז יפה, אומר המדרש והלך בקפנדריה, הוא כל כך מהר לעשות את הבוכתות, שהוא עשה קיצורי דרך, קפנדריה. מה, אליך מהחמור, כביש 6 וזה, קיצורי דרך. הוא לא בן 105, יוכל לעשות קיצורי דרך. הגיע לארמון, מחכה בקיסריה, שאותו זקיף, שהוא, אני חבר של הזקן מטבריה משבוע שעבר. תגיד לקיסר, לאנדריאנוס, אני שכן של הזקן של התאנים ששבוע שעבר, תגיד לו, אהוב התאנים, אני הבאתי הכל, הוא אומר. מנגו, פפאיה, הכל הבאתי, תגיד לו, הכל יש, ברוך השם. טוב? הולך הזקיף, אומר לאנדריאנוס, תשמע, הטבריאנים האלה הולכים לבוא לפה כל יום. הודעת להם, אתה תראה אותם כל יום פה. אחד בשכונה נתת לו כמה ג'ובות, תשמע, אכלת אותה. אומר הקיסר, תעלה אותו. עולה למעלה שאותו, כן, מה הסיפור שלך? אומר, אני שכן של התאנים, של הזקן, היה פה שבוע שעבר. שמעתי, אתה אוהב אנדריאנוס כאלה פירות, הבאתי לך, ואין פה, אני רק תאנים. יש לי פפאיה, יש לי מנגו, יש, תראה מה הבאתי לך, הכל מהגינה שלי. כך אומר, שיהיה לך בשפע, אומר אותו בן אדם. אמר אנדריאנוס, אני מקריא את הדברים, אמר המלך להסתרדיוטין שלו, אמר למשמשים שלו, תלו אותו ממנו, קחו ממנו את הסלסלה, ותפחו אותה על פניו, תזרקו לו את כל הפירות על הפנים. עמדו והפשיטו ערום, והתחילו תופחים אותם על פניו. מנגו, אשקולית, נו, אם עשיתו אותו ערום, כנראה גם קשרו לו את הידיים. אז הוא לא יכול לעשות ככה. אחד אחרי השני, הכל. אז אם זה היה תאנים, או תאנים בשלות, טרח, נמרח וגמרנו. זה לבנת חבלה, כל אחד כזה. אומר המדרש, התחילו תופחים על פניו, עד שנפחו פניו. שימו את עיניו, ועשהו דוגמה. שימו את עיניו, אתה יודע מה זה לזרוק לו מנגו בעין? אתה יודע מה זה הפרסמון בתוך עין ימין? התנפחו לו העיניים, יצאו החוצה, כאלה עיניים, כמו דגי זהב, יצאו לו ככה עיניים החוצה. יצאו לו העיניים החוצה.
חוץ מזה, ועשהו דוגמה. אתם יודעים מה זה ועשהו דוגמה בלשון שלנו? איך קוראים עשהו דוגמה בלשון שלנו? אה? בדיוק. איך אמרת את זה עוד פעם? טיפחו לו את הצורה. ניפחו לו. שינו לו את הצורה. פיין. שינו לו את הצורה. עשהו דוגמה. פיין. הלך הביתה. כשהוא בוכה, עוזב את הארמון, לא דינרי זהב, שום דבר, הולך הביתה, מפורק, אחרי פירוק, שינו לו את הצורה, הולך הביתה בוכה. אשתו בבית כבר הזמינה תוכניות הנדסיות. מה השיפוץ, בריכה, יש תוכנית הנדסית, לא כזה של המגרש ברמת החייל. תוכנית, תוכנית, לא של מה שנופל אחרי 5 דקות. תוכנית. בקיצור, הכינה תוכניות ואומרת לקבלנים, אוטוטו, ואני חוזר, יש כסף מזומן, חברים, הכל בסדר. הוא רק חוזר מהקיסר, יש בוכתה. עומדת בחלון הרבנית, מחכה לבעלה, פתאום ראתה אותו, שעשוי דוגמה, ועיניו נפוחות, וגופו משובר ומוכה. אתם יודעים מה זה? חוטה פה מנגו ופה זה. כל הצורה שלו, הראש שלו, השם ירחם. אמרה לו אשתו, מה לך? מה קרה לך? אמר לה, הכל בגלל ששמעתי בקולך. הכל בגלל ששמעתי לך, והלכתי לכבד את המלך באותו הסל, ותפכו אותו על פניי. אומר לה הבעל, אילולי שמעתי לך, והטלתי אותו הסל לתרוגים, כבר היו מרגימים אותי וכל גופי בהם. איזה נס, הוא אומר לה, שלא שמעתי בקולך להכניס לצלצלה גם את תרוגים. כנראה בתימני מדובר. תאר לעצמך, אומר הבעל, עוד הייתי עושה מה שאת אומרת. שם בתוך הסלצלה איזה 2-3 אתרוגים תימנים, כבר הייתי היום זיכרונו לברכה. לא דוגמנית ולא דוגמה, שום דבר, הייתי כבר זיכרונו לברכה, נגמר התוכנית. נו, אומר המדרש, וכל כך למה? מסקנה, ללמדך שאנשים הרעות מפילות את בעליהם ברע. הנישה קנאה בזקן, הפילה את בעלה. לפיכך, טוטל, לא יבטל אדם מן הנטיות, אלא כשם שמצא עוד יוסיף ואיתה, אפילו יזקן. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, לימדו ממני, כביכול לנטייה אני צריך. מה שמתי בגן עדן? שנאמר ואיתה השם אלוקים גן בעדן מקדם. עד כאן תנחומה פרשת קדושים. גם ברבא כמעט אותו נוסח. רבותיי, סיפור מאוד יפה. מה המדרש הזה רוצה? מה המדרש מספר לנו סיפורים? מדרש אין עם סיפורים. למדרש יש מטרה, המדרש יש לו סיפור, הוא רוצה שנלמד מזה משהו. מה המדרש רוצה שנלמד מזה? הלו? מישהו ער פה? לתת לאחרים. והשני לא נתן לאחרים. רבותיי, אני חושב, המדרש הזה מדבר על אלול, המדרש הזה מדבר על ראש השנה. אנדריאנוס המלך זה נמשל למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שני השכנים זה שני סוגים של אנשים. יש אדם שנוטע, יש אדם שזורע, לא בשבילו. אני, או שאני אוכל, או שאני אתן לבנים שלי, או שאני אתן לאחרים. יש אחד שכל מה שהוא עושה זה בשביל מה? בשבילו. אתה בא למלך, אתה אומר, אדוני המלך, אומר לה, בשביל מה אתה זורע? אם אני אזכה, אני אוכל, אם לא הבנים, אם לא מישהו אחר. אני רוצה לתת! אני רוצה לתת, אז מה קורה? אתה נותן לילדים שלך לאחרים. מה הוא זוכה על ידי זה? הגיע ללהיות זקן בן 105. אתה נותן לאחרים, זה סיבה לחיות. בא השני, מה הוא נותן? ברגע שהוא שמע שמקבלים דינרי זהב, הוריד כדי לתת למלך. אמר לו המלך, מה? בשביל לקבל בחזרה, בשביל זה אתה נותן, תצחפו לו את זה בפרצוף. פירוש הדבר של לזכות בחיים, איך זוכים לחיים?
הזקן הזה, מה אתה זורע? אני כבר לא בשביל עצמי, אני זורע לאחרים. אחד שזורע לאחרים, מכאן זה המקור לחיים. חיים אתה רוצה לזכור, חיים מקבלים כשאתה נותן לאחרים. הנתינה לאחרים נותנת כוח של חיים. רבותיי, אם אלה פני הדברים, נקרא קטע ממכתב של אור ישראל סלנטר, בספר אור ישראל, מאמר ג' איך ימצא האדם תרופה ועצה לרצונו לחיות, אם לא שנמסור עצמנו לציבור עם מעט ועם הרבה. אתה רוצה לחיות? תן לאחרים. נתת לאחרים, יש לך סיבה לחיות. כי האדם עץ השדה, מהו העץ? העץ כל הזמן נותן. עץ שנותן, אומר הקדוש ברוך הוא, אותו לא תכרות, כי הוא נותן כל הזמן. מי שנותן לא מורידים אותו מהכביש. אבל עץ אשר ידעת כי לא עץ פרי הוא, לא עץ מאכל הוא, לא נותן, לא נותן, אומרת התורה, אותו תכרות, אתה יכול להוריד אותו. למה? כי הוא חי רק לעצמו. למה נברא האדם? לא היא לאחריני, כי האדם עץ השדה. אז הכוח לתת ממה הוא נובע? הכוח, הרצון לתת, זה כוח החיים של האדם. אני רוצה בעזרת השם להביא עוד גמרא אחת ובזה לסיים. ישנה גמרא במסכת עירובין, דף נון דלת. מספרת הגמרא של רב פריידה היה תלמיד, שלא היה קולט דבר עד שלא היו מלמדים אותו 400 פעם. אחרי שלמד 400 פעם, קלט. רב פריידה, עד שהגיע למספר 400, לקח המון זמן. מאיפה הוא יודע שעל המקום 400? זה לא היום שיש לך אלקטרודות, ואתה מחבר חוט מפה, חוט מפה, ושני חוטים בראש, ואתה יודע איפה המוח שלו עובד. ניסה! פעם אחת לא זכר, פעמיים לא זכר, 50 פעם לא זכר, 70 פעם לא זכר, 80 לא זכר. אבל ש-80 לא הולך, 100 אולי, לא. עד שיום אחד אמר 400, וואו! הבנתי, יופי, הבחור קולט אחרי 400 פעם. כמה שנים זה לקח עד שהוא קלט שזה 400 פעם, לא יודע. יום אחד, מספר את הגמרא, אמר לו רב פריידה לתלמיד היקר, מותק, אנחנו נלמד. לא יודע אם אני אגמור היום ללמד אותך, אבל צריכים לבוא לקרוא לי. יכול להיות שיבוא לקרוא לי ב-2, ואז נספיק ללמוד. אם לא עבור ב-12, אז אני אשלים לך מחר או אחרי צהריים. אבל בינתיים בוא נלמד, אם לא יקראו לי, אז נגמור. התלמיד הזה היה כזה תלמיד טוב, אמר, מה, אני עכשיו אתאמץ, עד 12 נלמד 250 פעם, ואחרי זה הוא ילך, סתם חבל על המנוע, אסור לאמץ אותו יותר מדי. נו. אמר, עזוב, בוא ננוח היום, בין כה יקראו לו, עזוב. גמר אחד בצהריים, גמר 400 פעם, לא, מוישה, הבנת? אמר, לא, הרב, לא הבנתי. אמר, למה לא הבנת? כי אתה אמרת שאתה הולך, אז אמרתי, מה, אני אתאמץ, סתם קרה, בסוף אתה תלך. כך הוא אומר לו, אז בוא, נתחיל עכשיו מההתחלה. התחיל מההתחלה, בהתחלה עמד מישהו, 9 עד 1, 4 שעות, חברם, מ-1 עד 5, בוא, נחזור, חזר 400 פעם, קלט. יצא בת קול ואמרה לו, תגיד, מה אתה רוצה מתנה? אתה רוצה 400 שנה של חיים נוספות? או שם אתה רוצה עולם הבא לך ולכל בני דורך? מה אתה רוצה? למה לא הציעו לו 8 מספרים בלוטו? 400 שנות חיים או עולם הבא לך ובני דורך? מה שני האופציות האלה? מה מונח כאן באופציות ששמו לו על הקו המוזניים? או 400 שנות חיים? הבנתי, כי הוא חזר 400 פעם על דבר שהוא לא צריך, אז הציעו לו 400 שנות חיים. או עולם הבא לך ולכל בני דורך. על כף המאזניים יש לך שני דברים. מה מונח כאן? כמדומני שראיתי פעם בבר יוסף, כמדומני, שאומר הבר יוסף, דבר פשוט, רבי חייא לקח את החיים שלו וחצי מהחיים שלו נתן לילד הזה. חצי מהחיים שלו. ילד סתום, רב פריידה, נתן חצי מהחיים שלו כדי להביא את הילד שלו לידי הבנה. בעצם אם הוא היה חי 100 שנה, יוצא ש-50 שנה מתוך זה הוא נתן למי? איזה ילד אחד. זאת אומרת שאם אתה שם אותו על כף המאזניים, כמה זמן חי רב פריידה? 50 שנה.
לעצמו הוא חי 50 שנה. זה לעצמי. הוא נתן לשני עוד 50 שנה. 50 שנה הוא נתן לזולת. אומר הקדוש ברוך הוא, מה, נתת לשני? נתת לשני? מי שנותן לשני אצלי לא מפסיד. נתת לו 50 שנה, תקבל 400 במקום זה. אל תגיד נתתי לשני, הפסדתי. כי האדם לא נברא אלא לתת לאחרים. נתת, לא הפסדת. אם חיית 100 שנה, תקבל הערכה. רב פריידה מקבל את השאלה ואומר, רגע, מצד אחד 400 שנה, אתה יודע מה זה 400 שנות חיים? יפה שעה אחת של תורה ומעשים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. תעשה 400 שנה כפול 24 שעות ביממה, תעשה חשבון. מצד שני, לתת עולם הבא לכל הדור שלי. יפה שעה של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. למה לדאוג? לי או לעולם? למי לדאוג? לי או לעולם? מה התשובה שהוא קיבל? אמר רבי פריידה. מה הוא אמר? עולם הבא לי ולכל בני דורי. אמר לה הקדוש ברוך הוא, גם עכשיו אתה דואג לאחרים, תקבל מה? גם עולם הבא וגם 400 שנות חיים. למדת מכאן שאם אנחנו נעמוד בעזרת השם בעוד 25 ימים, נעמוד כולנו בערבית ונגיד זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים וכותבנו בספר החיים. שואלה כזו ברוך הוא, תגיד, בשביל מה אתה צריך חיים? מה אתה עושה בחיים שלך? האם בחיים שלך אתה דואג רק לעצמך, או שהחיים שלך דואגים לאחרים? אם החיים שלך יש דאגה לאחרים, יש סיבה לתת לך חיים. כי האדם לא נברא רק לו, אלא אחריני. אז אם אתה דואג לאחרים, אתה נותן לאחרים, אתה עץ פרי. אומרת התורה, עץ אשר תדע כי עץ מאכלו. מה אומרת התורה? אסור לחתוך אותו. למה? כי הוא נותן לאחרים. אבל עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל, לא נותן, אותו תכרות. זאת אומרת שהיכולת לתת היא נותנת חיים. נשאר לנו 25 ימים, כולנו נעמוד למשפט. נגיד לקדוש ברוך הוא, כן, מה, אנחנו נותנים לאחרים. קדוש ברוך הוא יבדוק אם אנחנו נותנים או לא. יש לנו 25 ימים להוכיח שאנחנו נותנים לאחרים. תוכיח שאתה נותן לאחרים, אם בממון, אם בתורה, אם בחסדים, לא חסר מה לתת לאחרים. העולם מלא באפשרויות נתינה. אומרת התורה, עץ אשר תדע, כי עץ מאכל הוא נותן לאחרים, אותו לא תכרות. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהשבת הבאה לנו לטובה פרשת שופטים, כל אחד ואחד יקבל התוספת עשייה למען הכלל, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים.